אנחנו עוברים להקראה של הפרוטוקול, בסדר? טוב, אז אמרנו שבעצם חזרו מההפסקה ובית המשפט החליט שהחקירה תשמע היום כמתוכנן, ועד השעה 7 הפרקליטות תענה להגנה, ואז יוחלט מה קורה לגבי הדיון מחר. מי שחוקרת בחקירה ראשית היא עורכת הדין ניצן וולקן, מעבירה לשופטים תיק מוצגים על העדות של עורכת הדין דנה נויפלד ועל רענון העד שבוצע לה. אומר, לפני שמתחילה החקירה, אומר עורך דין ז'ק חן, מדובר בהצגה מטעה של התובעות. ב-10 באוקטובר, כשתיק המוצגים שקשור לעדה ולעד המדינה פילבר, יועבר לנו בהמשך. ב-21 נאמר ב-10 באוקטובר שתיק המוצגים יועבר בהמשך, ב-21 בינואר, שזה בעצם חודשיים וחצי לאחר מכן, פנינו לתביעה לאחר שלא העבירה את המוצגים, מה שאנחנו מבינים, התכוננו לחקירה ומבקשים להציג מוצגים. אומרת עורכת הדין וולקן, בריאנון הוצגו מסמכים נוספים, אומר עורך דין חן, הוצגו ארבעת המסמכים, ואז התביעה ישיבה לנו כי אכן בכוונתם להציג את המסמכים. דובר במסמכים שלא משקפים מתחילתם עד סופם את כל תיבת המייל, ויותר חשוב, אלו מסמכים שהעדה לא נחקרה עליהם, רק מעט מהם, ורק ארבעה בריאנון העד. והבוקר הם אומרים, אנחנו מגישים עכשיו את כל האלף מסמכים לבית המשפט. צריך רגע להסביר כאן, בעצם שוב אנחנו רואים שהפרקליטות מכשילה את ההגנה, כי כבר ב-10 באוקטובר הפרקליטות התחייבה להעביר את תיק המוצגים להגנה, על מנת שהם יוכלו להיערך כראוי לחקירות, ואנחנו רואים שעד ה-21 בינואר, חודשיים וחצי לאחר מכן, המסמכים הללו לא הועברו, גם כשהמסמכים הועברו, הועברו רק מסמכים חלקיים בלבד, ולא כל המסמכים, כשרק היום בבוקר, בפתח הדיון, מגיעה הפרקליטות ואומרת, אוקיי, בואו נגיש עוד 1,000 מסמכים. התנהלות מוזרה, אך לא מפתיעה של הפרקליטות, התרגלנו כבר לתרגילים האלה, וחשוב להדגיש בעניין הזה, אגב, שככה לא משפט מתנהל, לא מתנהל משפט במדינת ישראל. אני לא מכירה מצב שאני מגיעה לדיון הוכחות, ואני פתאום שולפת 1,000 מסמכים ככה מתחת לשרוול, והשופטים מתירים את זה. אם הם מתירים לנו להגיש מסמך אחד, יוצאת לנו הנשמה, אם זה לא הוגש בשלבים מקדמיים יותר. אז תבינו את הפרסה. החקירה מתחילה, שואלת עורכת הדין וולקן את עורכת הדין, שוב, הנחקרת היא עורכת הדין דנה נויפלד, שהייתה היועצת המשפטית, רגע שנייה אני מעלה. מה לעשות? אני חדד, תראה, להבנתי, זה לא מסמכים שהוסתרו בהגנה, זה לא הטענה, אבל הם המון חומר שחלק גדול ממנו לא רלוונטי, והם כאילו בעצם שמים את כל הספר הזאת בבית משפט, במקום להציג את הדברים הספציפיים שלגביהם זה החקירה. ככה אני מבין. וגם יכול להיות שמתחבים בתוכם גם מסמכים. זה יכול להיות, זה כבר ראינו, טליה, זה כבר ראינו. זה כבר ראינו לאורך כל המשפט, זה נכון. איך, אז... נו, אז איך, בדיוק, אז איך אפשר בכלל לאפשר דבר כזה? איך בית המשפט לא, גם את זה הוא מאשר? אני לא הצלחתי להבין, גם את זה הוא מאשר, תמר? כן, כן, החקירה מתחילה, מגיעים עם 1,000 דפים, שהטענה היא שזה דברים שהיא הביאה איתה. עכשיו, מה זה דברים שהיא הביאה איתה? חייבים להתייחס לזה. זה לא שעכשיו יש תיקי מוצגים שהפרקליטות מגישה, ואז כל אחד מהעדים יכול להגיע לבית המשפט עם ספר של מסמכים שהוא פשוט הביא איתו, מגישים אותם לבית המשפט, ועל זה הוא נחקר, זה לא עובד ככה. יש לי איזו פרשנות קטנה אישית לעניין הזה, אני יושב על דנה נויפלד שנים, וחשפתי מאות מסמכים שהוסתרו מההגנה, ויכול להיות שסביר להניח שהיא קוראת אותי והיא החליטה פשוט להלבין את כל מה שהוסתר והיא הביאה את הכל, זה הכל. אז אבי, זה כן מסמכים שהוסתרו? כן, הם הוסתרו, ודאי, יש הרבה מאוד מסמכים שהוסתרו בכתב האישום ומהפרקליטים. לא, אז מסמכים. הם הוסתרו מההגנה ועכשיו מגישים אותם ככה, אני לא מבינה את המשפט של מצרים שמתנהל פה. מה זה הדבר נכון, הזה? לי סיפרו שאנחנו, נכון, יש לנו כללים, נכון. יש לנו חוקים, יש לנו סדר דין. מה זה הדבר הזה? Yeah. עורך דין חן מתנגד, בקלסר שהוצג, עברתי ביאף, הגעתי לקבוצת מסמכים, אנחנו חוזרים למסמכים, אוקיי? הוא אומר, הגעתי לקבוצת מסמכים, מספר מסמכים שהם
קבוצים של טלפון סלולרי של עדים. יכול להיות שיש שם השתלטות, לא נשמע כדבר הזה, אני רואה בזה דבר חמור, אני מבקש להוציא את המסמכים האלה. הפרקליטות כנראה אומרת, אפשר יהיה לשאול אותה על זה, חן אומר, לפני שאתם עודפים אותי, אני מבקש שתראו מסמכים. 99 עמודים של פלט מלא מהטלפון של אור אלוביץ', ואני אומר לכם שהיא לא נשאלה על כך. אומר השופט, אם נגיע לראיה הזו... אור אלוביץ'? כן. אצל דנה נויפלד? מסתבר. תגידי, יותר שערוריה מזה יכול להיות לפתיחתו של המשפט הזה? לפתיחתה של העדות הזו, כי המשפט הזה כבר נפתח. מה זה הזוי? לא מספיק ה-NSO בבוקר, אז עכשיו סודנה נולפון מחזיקה הקלטות של אור אלוביץ'? מה זה הדבר הזה? כן, מסתבר 99 עמודים של פלט מלא מהטלפון של אור אלוביץ', יותר מטריד. מתחילה החקירה הראשית, בינתיים, כנראה בזמן שעורכת הדין וולקן חוקרת את עורכת הדין נויפלד, חן מעיין באותם 1,000 מסמכים שככה הוחמקו והוכנסו הבוקר כלאחר יד, עובר עליהם, פתאום היא מגלה כחלק מאותם 1,000 מסמכים, מקבץ של 100 עמודים כמעט של פלט, מהטלפון של אור אלוביץ' אצל עורכת הדין דנה נויפלד, ואז הוא מתנגד, ואומר השופט שחם, אם נגיע לראייה הזאת, תתנגד. איזה מין דבר זה? אם נגיע לראייה הזאת, אבל הם כבר הגישו אותה, והם לא יאמרו להגיש אותה. הייתה חלק מפגסוס? יכול להיות שיש לה איזה פגסוס בסייר. ואז אומר עורך דין חן, אני מודיע עכשיו שאני מתנגד למסמכים נוספים, טלפונים נוספים שהיא לא ראתה, זה חמור מאוד, ניסיון להכניס לתיק, אני אביע את דעתי ללא מורה וללא פחד. אומרת עורכת הדין תירוש, מספיק די. תקשיבו, זה פשוט, זה הזיה מה שקורה, אני קוראת את הדברים לאחרונה. רוסיה קגב, הגענו לישראל. מה זה? אנחנו ברוסיה, ככה מתנהל משפט ברוסיה. רוסיה, צפון, קוריאה, סין, טורקיה, you name it. יש לי משהו בשבילכם שיעצמן אתכם יותר. אז אומרת עורכת הדין וולקן, אם זה מסרבל את הדיון, אני אקח את הקלסטרים. אומרת השופטת פרידמן פלדמן, ההחלטה שלנו, כשנגיע למסמך, תתנגד. זאת אומרת, כבר עורכת הדין וולקן אומרת, אני אקח את זה, אומרת לה, לא, תשאירי, נגיע למסמך, תתנגד. אז אני חייבת להגיד לכל הסטודנטים למשפטים והמתמחים שצופים בנו עכשיו, אתם רואים עכשיו, כאילו קיבלתם הצצה לאיך משפט פלילי או משפט בכלל לא אמור להתנהל. אני באמת, אנחנו כולנו פה, אני חושבת לכל אחד, באמת יש ניסיון של המון שנים במה שהוא עושה. אני באמת לא חושבת שמישהו מאיתנו ראה דבר כזה, דמיין דבר כזה, וגם כשחשבנו על הדברים הכי מופרכים שיכולים להיות, וכל פעם אנחנו תופסים את הראש ואומרים לא יכול להיות שזה אמיתי, אז מצליחים ככה לחצות את הגבול,